החלטת הרמטכ"ל גדי איזנקוט מאתמול שלא לקדם את מח"ט גבעתי לשעבר תת אלוף עופר וינטר הביא האב שקול לכתוב מכתב מרגש לרמטכ"ל. האב משה קינן מבקש מאיזנקוט לשנות את החלטתו ולקדם את וינטר. אדוני הרמטכ"ל גדי איזנקוט, אני מבקש ממך חשוב שנית, מדובר פה בקצין מצטיין וטוב. הבן שלי הוא העריץ אותו, ולא מדובר רק בבן שלי אלא מדובר בכל חללי גבעתי שכפי שידוע לך הם רבים. קינן שחל את בנו אביו בספטמבר 2003. אביו לוחם בסיירת גבעתי נפל בפעולה נועזת של מעצר מחבל במחנה הפליטים אל בורג'. על הקרב הנועז קיבל אביו צלש, וכך גם המגד דאז, עופר וינטר. בקרב הזה, עופר היה המגד, רב סרן, והבן שלי הוא היה בכוח הפורץ, כיוון שהבן שלי קרא, אז הוא פגע, לא, כדור פגע ברקתו והוא מת במקום. ניהול הקרב, איך שהם הגיעו למקום והכיתור וכל זה, זה היה קלאסה לפי הספר. ועל זה שניהם קיבלו צלש. קינן כותב במכתבו כי וינטר היה מושא הערצה לבנו וכך גם לאלפי פקודיו. לדבריו, פקודיו של וינטר חשים פגועים בשל ההחלטה שלא לקדם אותו. הבן שלי, זיכרונו לברכה, וכל החיילים שנהרגו על קידוש השם בגבעתי, כולם, אני מרגיש את זה, שכולם מרגישים מושפלים וכואבים. קצין מצטיין, לוחם, חבל על הזמן, איזה לוחם, אתה יודע, בתור מגד, בתור מפ"י, הוא היה בראש הכוח ולא פחד, אין מורח בלב שלו. קצין כזה פשוט חבל, חבל בשביל צה"ל. בעקבות השיח ברשתות החברתיות הבהירו בדובר צה"ל כי טרם הסתיימו הדיונים על שיבוצי דרגות תת-אלוף. למרות זאת, נראה כי הקצין המוערך והמאותר כבר לא יקבל את הקידום שהוא ראוי לו.